כתוב בפסוק, לכל קורבן מלכתך, למלך תמלך. בעל הפה ליועץ, הרב אליעזר קאפו, כתב בספרו, אלף ומגן, שהמילה מלך היא בהיפוך אותיות מחל, ותמלך היא גם כמחל. הקורבן הגדול ביותר שאדם יכול להקריא לפני הקדוש ברוך הוא, ולהעביר על מידותיו, ולמחול עליו שמצד הדין הצדק עמו. ועוד כתוב בפסוק, והיה כי יחיתך, והשם, והשיב את הגדולה. ולשם, וישיב את הגדלה אשר גזל. בכל מקום בתורה שכתוב מה היה, ולשם שמחה, ואיזה שמחה שייכת כאן שכתב השם. הרב שרים פרלוב בספרו דברי שלום מסביר ואומר, כי אם אדם באמת יודע ומכיר בכך שכתב, זו כבר שמחה גדולה, כי אז תהיה סיכוי גדול שיחזור בתשובה. בספר כל דודים מובאים בהקשר לכך דבריו של רבי שלום סבדרון מזצן. הוא אומר שאחד מיסודות התשובה הוא ההכרה בחטא, כמו שאומר ירמיהו, עניינים נשפט אותך ומחלוקתך. אותך ומחלוקתך. כלומר, מי שמקשה את המקום מסרב להכיר בחטאו יקבל עונש חמור יותר. מן העונש על החטא בעצמו, ולהפך מי שאינו מקשה את עורו, הוא מודה חטאתי ועושה דין עצמו, מסיר מעליו את העניינים משפט, כי שיש דין למטה אין דין למטה. מקובלו, מקובלו.